מדענים מתריעים כבר עשרות שנים שכדור הארץ הולך ומתחמם, יש ועידה בכל שנה, ועדיין אנחנו רואים את ריכוז גזי החממה הולך ועולה. והשנה, אגב, אנחנו בשיא פליטות גזי החממה אי פעם. בטח שמעתם שיש משבר אקלים. החורף ככה מגמגם, העונות קצת משתגעות, ואצלנו? אצלנו בעיקר יש קיץ ארוך וחם, ממש חם. בטח גם שמתם לב שיש הרבה יותר אירועי קיצון אקלימיים ברחבי העולם. אירועים כמו גלי חום, שריפות, שיטפונות ובצורת. אירועים כאלה אמורים להגיע פעם ב-100 שנה. אבל עכשיו? עכשיו הם מגיעים כל שנה. אספנו אנשים מרתקים, מדענים, חוקרים, אקטיביסטים ואנשי תעשייה וכלכלה, כדי לענות על השאלות החשובות האלה, הנוגעות לאחד האתגרים הגדולים העומדים בפני האנושות בעשורים הקרובים. מה מאיץ כרגע את משבר האקלים? התשובה היא מספרם של בני האדם על הפלנטה הזאת. אנחנו חצינו לא מזמן את קו 8 מיליארד בני אדם, ואלה אנשים שצריכים מזון, מים, מקורות אנרגיה, איפה לגור, חינוך, בריאות, כל מה שדורש השקעת משאבים. והמין האנושי מכלה את המשאבים של הפלנטה הזאת בקצב מסחרר על מנת שנספק את צרכיהם של בני אדם שחיים כאן. ואנחנו עושים את זה בלי להתחשב בסביבה, תוך גרימת נזק לפעמים בלתי הפיך ליערות, לאגמים ולבעלי החיים והצמחים ששוכנים כאן איתנו, ובעצם שבזכותם אנחנו כאן. משבר האקלים זה תהליך איטי ומתמשך, ואלא אם כן נעשה משהו ממש בשנים הקרובות, לדעתי הוא כבר יהיה בלתי עציר או בלתי הפיך. הסיבה שבכלל יש לנו חיים בכדור הארץ זה בגלל שלפני כמה מאות מיליוני שנים התגלה תהליך מופלא שבו אורגניזמים הצליחו לקחת אנרגיית שמש ולהמיר אותה לחיים. וזה הצמחים, והתהליך הזה הוא הפוטוסינתזה. מה קורה ב-200 שנים האחרונות? משהו מהותי השתנה. למה? האדם גילה לפני 200 שנה בערך שיש איזשהו חומר שחור במעמקי הקרקע או במעמקי הים, שאנחנו קוראים לה היום פחם, נפט או גז, שבפועל אנחנו קוראים להם דלקי מאובנים. כי זה בעצם מאובנים של צמחים שהצטברו אחד על גבי השני למשך מיליוני שנים ויצרו את החומר השחור הזה, אבל למשך מיליוני השנים האלה הם לקחו איתם אנרגיית שמש של מיליוני שנים והצטברו אחד על השני. ואנחנו באים ב-200 שנה ומשחררים את כל הארנקים, את כל המאגרים החבויים האלה, בחזרה לכדור הארץ, כן? וזה מאפשר לנו לנצל אנרגיית שמש של מיליוני שנים ולהפוך לחברה מתועסת. כשאנחנו שורפים את הנפט, הפחם והגז האלה, אז נכון, קיבלנו את אנרגיית השמש להניע את החיים, אבל החזרנו את כל הפחמן הדו-חמצני שנלקח מיליוני שנים בבת אחת בחזרה לאטמוספירה, והוא מצטבר שם. שפחמן דו-חמצני הוא גז חממה. הוא מונע מאנרגיה שאמורה לצאת מכדור הארץ, לצאת עד הסוף, ונוצרת לנו שכבה כמו שמיכת פוך שהולכת ומתעבה ושומרת את החום בפנים. וזה בעצם הסיפור. ולכן כדור הארץ מתחמם ואנחנו רואים את כל ההשפעות שאנחנו מכירים מסביבנו. אנחנו דוחפים לאיזשהו כיוון רדיקלי של משבר שיהיו לו מיני מינים של מופעים. גלי חום, בצורות ויובש, כולל העצמה של תהליך המדבור הגלובלי, ה-desertification process, מצד אחד. מצד שני, אנחנו נקבל אזורים שבהם תהיינה סופות טרופיות, עזות, חזקות וממושכות, שתמטרנה כמויות אדירות של גשם, ובכך תגרומנה לשיטפונות ולנזקים. אז יש לנו את שני הקצוות האלה, ו-in between אנחנו נראה שה-new normal הוא יהיה שונה ממה שהכרנו. החורף יהיה יותר קצר, מהקיץ יותר ארוך. משנות ה-80 חלה התחממות יותר משמעותית, יותר גדולה. המאמר הראשון שהראה מה הולך לקרות עם התחממות כדור הארץ היה בתחילת שנות ה-90. זה היה מאמר ראשון של הכפלת גזי החממה, פחמן דו-חמצני. אז חשבו שזה יהיה איפשהו באמצע או במהלך המאה ה-21, והכנסנו ורצנו מודל ראשון בישראל שבודק מה קורה לגשם. ופתאום אנחנו רואים, וואו,
יש ירידה בגשמים כתוצאה מההתחממות של כדור הארץ. התגובות היו בהתחלה לא מאמינות, ואז פרסמנו עוד עבודות, עוד ועוד עבודות, שבהם הראינו שהדברים הולכים ומתגבשים. לא רק הם מתגבשים בתצפיות, אלא גם בהתאמה רבה מאוד למה שהמודלים של התחממות כדור הארץ מראים. ההתאמה הזאת אותי שכנעה שיש פה משהו רציני שאני צריך להביא לקהילייה. יש עדיין עקשנים, מכחישים נקרא להם, הם ישנם, ואני מתמודד איתם מדי פעם. אין פתרון אחד, בראש ובראשונה הייתי מסתכל על זה כעל שינוי הפרדיגמה הקיימת, הכלכלית. אנחנו לא צריכים לגדול כל הזמן, או צריכים לגדול בצורה שתאפשר לנו את הקיימות ואת שיווי המשקל האבוד שאיבדנו. ואני אומר, להפסיק עם הצרכנות המטורפת הזאת. 90% מהדברים שאנחנו צורכים, אנחנו לא באמת צריכים. כל הבגדים שהאנושות צריכה כבר יוצרו. ככל שנמשיך לשרוף דלקי מאובנים ולכרות יערות, אנחנו נעלה את שכבת גזי החממה באטמוספירה ונחמם בכדור הארץ עוד ועוד ועוד. אז כרגע כדור הארץ התחמם במעלה נקודה אחד במאה השנים האחרונות, ואנחנו אומרים לעצמנו, אם אנחנו נתחמם מעל מעלה וחצי גג 2, שאנחנו לא רחוקים משם, אנחנו בעצם נדון את כדור הארץ לטמפרטורה שאף אדם לא חי בה מעולם. ואם הקהילייה והממשלה ומעצבי המדיניות, אם הם לא יצטרפו לזה, אז אנחנו בבעיה חמורה מאוד. בפרק הבא, במחורים. אבל משבר האקלים לא נוגע רק לדובי הקוטב, נוגע גם לישראל. וזה גם יהיה בארץ. למשל, על ההתפתחות של הריון. זה לא נשמע הגיוני, זה לא יהיה כלכלי. מה שחשוב לדעת, אפקט של שינוי הטמפרטורה לא מוגבל רק לגלי חום. Thank you.